אוקיי, אנחנו מוכנים להתחיל. נהגים מאחורי הקווים בעוד 3, 2, 1, גו! פיניקס מעלים גיר ו... הברית האדומה לא מספיקה להפעיל את הרוטור הראשון. רוטור ראשון של הברית הכחולה מתחיל. HRT מעלים גיר נוסף. והברית הכחולה עם שני רוטורים מסתובבים, הברית האדומה עדיין בלי רוטורים. פיניקס נתקלים בהגנה של טריגון בדרך חזרה לספינת האוויר שלהם. אינפיניטי מחכים, מנסים לאסוף מהפידר גירים. בואו נראה את טריגון, יש להם גיר בתוך הרובוט. גם עמק חפר עכשיו מגיעים עם גיר. עמק חפר מתכווננים. הברית האדומה עדיין בלי רוטורים מסתובבים בכלל. עמק חפר. עמק חפר מנסים לראות לעליון. כדורים נתקעים להם. 30 שניות אחרונות, רובוטים יכולים להתחיל להתאפס. שני רוטורים בשני הצדדים, יש לנו עוד 15 שניות, האם אנחנו נראה פה רובוט נתלה? טריגון מנסים, טריגון נתלים, עוד 5, 4, 3, 2, 1, רובוט תלוי בכל צד, זה צמוד, בואו נחכה לתוצאות הסופיות. שימו לב, יש לנו תוצאה, הברית המנצחת היא הברית הכחולה! 167-145, ניצחון כחול!